שלום לכולם, רואים אותי? התרגיל שאני רוצה להראות לכם היום, בהמשך לתרגיל הקודם שהראיתי לכם, הוא תרגיל סטטי, שגם הוא נועד לחיזוק שרירי הבטן, וגם לחיזוק שרירי העכוז. שימו לב לתרגיל. אני שוכב על הרצפה, מרים את עצמי למצב של כמו איך שיש שכיבת צמיחה, מכניס את הבטן פנימה, גוף ישר, ראש מוטה קדימה, ואני נשאר ככה כמה שאני יכול. מאוד חשוב להקפיד על הבטן שתהיה מוכנסת פנימה, שהגוף לא ייפול כלפי מטה. אוקיי? ונשאר ככה דקה, דקה וחצי, אם אני יכול אפילו יותר. תרגיל יוצא מן הכלל לחיזוק שרירי הבטן. אוקיי, שיהיה לכם בהצלחה. אפשר לעשות את התרגיל הזה יום-יום. אפשר לעשות כמה סטים, כלומר דקה וחצי הצלחנו להחזיק, אנחנו נחים דקה ועושים עוד דקה וחצי, ככה בין 3 ל-5 סטים. בהצלחה ולהתראות.